קייט מידלטון בהיריון, וייתכן שיש לה תאומים. כן, זה הדיבור. זה הדיבור. הדיבור שזה... תאומים, הם עוד לא יודעים אם זה בן ובן, בת ובת או בן ובת. לא יודעים. כן, וזה פעם ראשונה שיש תאום. זהו. זה מאוד מרגש. תראה, זה מרגש אולי אותך. אני בשוכנע שאת המלכה אליזבת זה לא מרגש בכלל. לא, בדרושה. ואני אסביר לך גם למה. היא מעולם לא היה, בדם העיקרי הזורם בשושלת המלוכה העיקרית, מעולם לא היו תאומים. נכון. עכשיו, אין לי ספק שמלכה אליזבת, שגם ככה היא בזה ללכלוך ההמוני הזה, שנקרא קייט מידלטון, שהכניס וויליאם לתוך המשפחה. שהרי להורים שלו יש איזה... חנות בדים. חנות שעשועים, צעצועים, סידקית. צעצועים או בדים בנחלת בנימין? לא, חנות צעצועים. ברחוב כפר גלעדי. כפר שעשועים. זה מה שיש, אנחנו יודעים שאתה יכול לנות שבשבות מקרמפ בכל הצבעים. אז גם ככה זה הגעיל אותה שהיא נכנסה לתוך המשפחה. אז פתאום היא מביאה לה תאומים? תאומים? היא הרי תיגאל מהילדים האלה כשהם יצאו מהבטן. כבר עכשיו היא אומרת לפי, טוב שהיא לא יולדת קוף. כן. טוב שהיא לא חד קרן יולדת. אני יודעת מה היא עוד הכניסה למשפחה. תאומים בבית המלוכה, באמת זה לא יעלה על הדעת. זה גם איזה שיבוש מוטנטי העובדה היא שהוא לא היה עד כה שם. זה השושלת כנראה המתועדת ביותר עלי האדמות. כן. זה לא שיש היסטוריה של תאומים, אבל היא לא זוכר. אני זוכר! ברור, זה הולך... זה הולך עד למאה הראשונה, אם לא אחורה מזה, יודעים בדיוק מי הידוד של מי, הגיס של מה. עכשיו היא מנסה באמת להיות נחמדה, אבל זה חזק ממנה. מזל טוב, אם ויקטוריה הייתה בחיים, היא הייתה מתהפך. היא הייתה יורה בעצמה, אבל מזל טוב. בארץ זה נורא נפוץ, יש המון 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 תאומים בגלל כל מיני ענייני הפריות ואתוס הילודה בישראל וזה, אבל בחול זה מאוד או יותר נדיר. כן. עכשיו, יש גם את כל עניין הירושה, מי יהיה מלך או מלכה, הם שונים שוקלים לשנות את החוק שאם הבת היא בכורה היא תוכל גם כן, היא כן, הם שינו אותו, זאת אומרת שמי שיוולד ראשון, בין אם זה בן ובין אם זה בת, הוא יהיה יורש העצר. ואחריו יהיה את הזנב המסכן. הסרח העודף. כן. שלנצח יהיה האומלל שהוא לא מלך או מלכה, בגלל שבאותו שבוע בדיוק המנח בתוך הבטן היה כזה שאחותו יצאה ראשונה. אוקיי, בדיוק. ותחשוב, בשביל אליזבת, שמראש זה מגעיל אותך, זה, היא תסנה. היא הרי תסנה. ברור. את הילד השני. אחד היא מאוד תוהב. ואת השני, היא לא תרשה לו לשבת ליד השולחן. היא כבר עכשיו שונאת אותו, היא כבר עכשיו מלטפת את הבטן של קייט, אומרת לה, מה שלום הנין שלי והאובר שבידו? מה שלומו? גם קודם היא תלך אחר ותגיד לו, תעזור לאחיך. אתה לא רואה שאחיך צריך עזר. תעזור לאחיך. אל תשכח שהוא מלך. הוא מלך. ומה אתה? כן. נושא כלים. גם אומרת לה, קייט... הייתה לנו פעם משרתת שהיה לה גם תאומים, אני הלא זוכרת את זה. את מספרת לי על תאומים, היה לנו קרטורו שלה, בלי קשר, קרטוטרו שלה. בואו. אני לא רוצה לחשוב מה יהיה אם קייט, כמו בהרבה מקרים של תאומים, תצטרך ניתוח קיסרי. שזה בכלל כאילו קדמה שהמלכה היא לא מסוגלת הרי להתמודד איתה, וגם זה הרי מערער ומערפל את כל נושא הבכורה. תחשוב מה זה יעשה למלוכה אם יש שם ניתוח קיסרי. את מי ששלפו, מי שמשכו ראשון. יואו, מה יקרה אם היא תצטרך קיסרי? יהיה רע מאוד. יואו. דתי, היא תצווה להרוג אותה, תוך כדי הלידה. קיסרי? זה, מבחינת מלכה זה גרוע מאייפוד, נכון? זה מבחינה, באמת הקדמה הטכנולוגית שהמשפחה לא מוכנה לה. אתה יודע גם מה זה לקנות שתי מתנות? ברור, הרי היא כל כך קמצנית וקפוצה רגשית וחומרית. וזה מה זה, מתנה שם זה לא... אז אתה יודע, ההורים של קייט יביאו משהו מהחנות. איזה סמרטוט נייר. איזה זיכוי. איזה זיכוי. זיכוי או זיקוק. או את המקטרות האלה שאתה נושף פנימה וכדור כאילו אף באוויר מתוך איזה סל קטן
שזה הרי יש להם שם ליד הקופה, כל דוגמאות ברצפה. ברור, זה הפתעות בשקל. הפתעות, זה מה שהם יביאו, והמלכה, מה היא מביאה? דיוקן בשמן שהצייר המלכותי צייר אותך. ברור. עכשיו שניים? הוא לא עושה שניים. הוא לא אולי את אובר, הוא יצייר ברקע, אבל מקדימה מלך. יתאשר לו בפחם. בפחם. רישום שלו, והוא תעשה דיוקן בשמן.